אוקיי, שלום. השיעור הזה, השיעור של השבוע, יוקדש לעילוי נשמתו של עובדיה בן סעיד, סלם בן סעיד ורוני בן ברטה, זיכרונם לברכה. פרשת השבוע, פרשת וישלח, ובפרשה הזאת יש פעמיים אזכור של העניין של שינוי שמו של יעקב. פעם ראשונה במאבק שהיה לו עם שרו של עשיו במעבר יבוק, ופעם שנייה בהמשך הפרשה בפרק למד ה', כשיעקב כבר חוצה את נחל היבוק ומגיע לבית אל. אז כתוב בפסוקים ככה בפרק למד ה', פסוק ו', ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנען היא בית אל, הוא וכל העם אשר עמו. ובפסוקים שאחר כך, בפסוק ט' כתוב, וירא אלוהים אל יעקב עוד בבואו מפדן ארם, ויברך אותו, ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל. הניסוח פה קצת טעון הסבר. כתוב פה שוב, הוא אומר לו, שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב. למה צריך את כל זה? לא יקרא עוד שמך יעקב. למה יש פה אזכור בהתחלה שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך ויקרא את שמו ישראל. אני מדבר על הפעם השנייה בפרשה הזאת, שזה כשהקדוש ברוך הוא בעצמו אומר לו את זה. במעבר יבוק היה סיפור אחר, אנחנו נגיע עוד מעט, שבו עוד לפני שהקדוש ברוך הוא משנה את שמו, המלאך שרו של עשיו, אחרי שהוא בעצם מפסיד במאבק בינו לבין יעקב, הוא אומר לו שהקדוש ברוך הוא ישנה את שמו. אבל למעשה שינוי השם נעשה על ידי הקדוש ברוך הוא. עכשיו יש פה עניין מאוד חשוב להבין, וזה, אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר פה לכאורה באופן מאוד נחרץ, לא יקרא עוד שמך יעקב כי אם ישראל יהיה שמך, הקדוש ברוך הוא אומר את זה, אם אנחנו ממשיכים קדימה, אנחנו נראה שעד סוף ספר בראשית, ואחר כך גם בדברי הנביאים והכתובים, הקדוש ברוך הוא בעצמו קורא ליעקב יעקב, אחרי שהוא אמר לא יעקב יאמר עוד שמך. ניתן לכם למשל דוגמה אחת, בפרשת ויגש, פרק מ"ו, כתוב כך, וישא ישראל וכל אשר לו ויבוא באר השבה, ויזבח זבחים לאלוהי אביו יצחק. ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה, ויאמר יעקב יעקב, ויאמר הנני. כבר הרי נאמר קודם לכן שהקדוש ברוך הוא אומר לא יאמר עוד שמך יעקב, והנה הוא חוזר וקורא לו יעקב, למרות שבקטע הזה כתוב וישא ישראל וכל אשר לו. ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה, אבל כשהוא פונה אליו, הוא פונה אליו בשם יעקב. ויאמר יעקב יעקב, פעמיים. אז כדי להבין את זה, זה עניין שחשוב ללמוד אותו. אנחנו נקראים בני ישראל, עם ישראל, בני ישראל. אבל השם יעקב מופיע בדברי הנביאים פעמים שונות. כשמדובר על עם ישראל, אז מדובר בית יעקב לכו ונלכה באור השם. מוזכר, אנחנו קוראים גם בני יעקב. אז אנחנו רואים שגם מבחינה היסטורית, השם יעקב עדיין שייך אלינו בצורה מסוימת. ולכן על הרקע הזה צריך להבין את הפשר של הלא יקרא עוד שמך יעקב, כי עם ישראל. אז כדי להבין את זה, בואו נלמד איזה קטע שעל פניו נראה קצת לא קשור, אבל תראו בהמשך ש... זה גמרא, זה למעשה מתחיל ממשנה, משנה מפורסמת שאתם אמורים להכיר. למה אני אומר שאתם אמורים להכיר? כי אנחנו כולנו קוראים את המשנה הזאת בליל הסדר, בהתחלת הסדר, עוד לפני שנרדמים. אז לכאורה אמורים להכיר את זה. אז כתוב במשנה במסכת ברכות בדף י"ב כך. מזכירים יציאת מצרים בלילות. הרקע לעניין, בפרשת קריאת שמע יש שלוש פרשיות, שמע והיה עם שמוע וויומר. פרשת ויומר מדברת על ציצית, מדבר על בני ישראל ועשו להם ציצית. בפרשת ציצית כתוב, וראיתם אותו וזכרתם, שצריך לראות את הציצית. הראייה, הכוונה בראייה הזאת, זה ראייה לא לאור תאורה מלאכותית. לא של פלורוסנטים וגם לא של נר או אבוקה. ראיתם זה לאור השמש. ולכן, מצוות ציצית נוהגת רק ביום ולא בלילה, ולכן מדאורייתא. ולכן נשים פטורות מציצית, כי זו מצווה שתלויה בזמן, ונשים פטורות ממצוות התלויות בזמן. אז כתוב ככה, הפרשה הזאת כולה עוסקת בנושא שהוא לא רלוונטי בלילה.
פרשת ציצית, זה מרכז עניינה של הפרשה הזאת, פרשת ויומר. בכל זאת, כשאנחנו קוראים קריאת שמע, כמו שאתם יודעים, קוראים בבוקר שלוש פרשיות, שמע והיה עם שמע וויומר, וגם בלילה. למה קוראים בלילה? הרי זה לא רלוונטי, ציצית לא נוהגת בלילה. זה מה שהמשנה כאן אומרת, מזכירים יציאת מצרים בלילות. נכון, עיקרה של הפרשה עוסקת בציצית, וציצית לא רלוונטית בלילה, אבל הפסוק האחרון שם זה, אני השם אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני השם אלוהיכם. וזה נקרא הזכרת יציאת מצרים, ויש עניין להזכיר את יציאת מצרים הן ביום והן בלילה. לכן, למרות שעיקרה של הפרשה הוא לא רלוונטי לזמן הלילה, בגלל יציאת מצרים כן מזכירים את זה. אז זה הפתיח של המשנה, זה הפירוש, מזכירים יציאת מצרים בלילות. עכשיו בא הקטע שאנחנו אמורים כולנו להכיר אותו מהגדה של פסח. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות. מה הוא מתכוון להגיד? הוא קרא קריאת שמע שלוש פעמים, פעמיים ביום עם שלושת הפרשיות. מה פירוש לא זכיתי? לא זכיתי להבין למה צריך לקרוא את פרשת ציצית, הרי לא נוהגת ביום. עד שדרשה בן זומה, עד ששמעתי את זה משמעון בן זומה, שהסביר שזה כתוב בפסוק, שנאמר, עכשיו שימו לב, מה כתוב בפסוק הזה? שנאמר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים, כל ימי חייך. אז יש ציווי בתורה לזכור את יציאת מצרים כל ימי חייך. המילה כל, בכל מקום בתורה, באה לרבות משהו. כי אפשר לומר, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים בימי חייך. מה זה כל? זה בא לרבות. מה זה בא לרבות? ימי חייך הימים. כל ימי חייך הלילות. כך דרש בן זומה, וחכמים חולקים עליו על בן זומה ואומרים לא. זה לא בא לרבות את הלילות, וחכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. אז זו המשנה. איך זה קשור אלינו? עוד רגע נראה. אוקיי, אז יש פה מחלוקת עכשיו, איך דורשים את המילה כל בין זומה לבין חכמים. בין זומה אומר, כל זה בא לרבות את הלילות, חכמים אומרים, זה בא לרבות את ימות המשיח. בסדר? זה המשנה. על המשנה הזאת, הגמרא מביאה ברייתא. ובברייתא כתוב כך, הברייתא מרחיבה בוויכוח שהיה בין בן זומה לבין חכמים. אומרת הברייתא כך, תניא, אמר להם בן זומה לחכמים, וכי מזכירים יציאת מצרים לימות המשיח? מה הם אומרים? איך הם דורשים את הפסוק? ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. אז שואל אותם בן זומה, איך אתם אומרים דבר כזה שבימות המשיח לעתיד לבוא בגאולה, יהיה צורך עדיין להזכיר את הגאולה הראשונה שזה יציאה של מצרים? מה הבעיה? יש פסוק מפורש שאומר לו ככה, בדברי הנביא. והלא כבר נאמר, הנה ימים באים נאום השם. ולא יאמרו עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים. כי אם חי השם אשר העלה ואשר הביא את זרע בית ישראל מארץ צפונה ומכל הארצות אשר הידחתים שם. אז הנביא אומר בפסוק הזה, שכשתבוא הגאולה העתידית, לא יאמר. עוד פעם, הנה ימים באים נאום השם, ימים באים הכוונה אחרית הימים, ולא יאמרו עוד חי השם אשר העלה את בני ישראל מארץ מצרים, כי אם חי השם אשר העלה, כלומר הגאולה העתידית היא כל כך פנטסטית. אגב, במה היא תהיה פנטסטית? ביציאת מצרים יצאנו ממקום מסוים, מארץ מצרים. השם גאל אותנו והביא אותנו לארץ ישראל. באחרית הימים הוא יגאל אותנו מכל העולם ומכל האומות, כלומר אותם שפטים שהוא עשה במדינה אחת, במקום אחד, במצרים, הוא יעשה בכל האומות כולם, וזה לכן יהיה הרבה יותר עוצמתי. אם כן, שואל בן זומה את חכמים, איך אתם אומרים שלימות המשיח מזכירים את יציאת מצרים? הרי הם דרשו את הפסוק שוב, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימות המשיח. שימו לב מה הם עונים לו, אמרו לו חכמים, אנחנו מכירים את הפסוק הזה, לא שתעקר יציאת מצרים ממקומה, אלא שתהה שעיבוד מלכויות עיקר ויציאת מצרים תפל לו. כשכתוב בפסוק, לא יאמרו עוד חי השם אשר רוצים בני ישראל מארץ מצרים, פירושו של דבר שזה לא יהיה המרכז. הגאולה העתידה תהיה כל כך עוצמתית שהיא תאפיל על יציאת מצרים, אבל זה לא שלא תוזכר יציאת מצרים. היא עדיין תוזכר כי בכל זאת הייתה הגאולה הראשונה שהקדוש ברוך הוא גאל אותנו ממצרים. ממשיכה הגמרא ואומרת, כיוצא בו, אתה אומר, באותה מידה, באותו אופן, כשכתוב בפסוק לא ייקרא שמך עוד יעקב כי עם ישראל יש שמך,
לא שיעקר יעקב ממקומו, אלא ישראל עיקר ויעקב תפלו. בשביל זה הבאתי את כל הקטע הזה. כלומר, כשהקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, והיה אומר אלוהים ליעקב, לא, שמך יעקב לא יאמר עוד שמך יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, זה לא שזה עוקר את יעקב ומביא במקומו את ישראל, אלא יעקב נשאר ונוסף לו ישראל, כאשר ישראל זה המרכז, זה העיקר. מה כתוב כאן? מה זה אומר? מה כל הדיון פה, יעקב, ישראל, יאמר, לא יאמר? אז ככה, מה שצריך לדעת זה ששם, הזכרנו את זה בעבר, לא פעם, שם של אדם מבטל את המהות שלו. המשימה הראשונה שהאדם הראשון התבקש לעשות מיד אחרי שהוא נברא, זה לתת שמות לחיות ולבהמות, וכתוב, וכל אשר ייתן, יקרא לו האדם נפש חיה, הוא שמו. הוא ידע לזהות את המהות, ולפי המהות היא מחייבת את השם. זו לא אופציה, זה מחייב את השם. ולכן אנחנו צריכים עכשיו לנסות להעמיק בדבר הזה, תראו למה זה חשוב. קודם כל, מכיוון שאנחנו בני ישראל, וחשוב לנו להבין את המשמעות של השם הזה, ישראל. דבר שני, האבות, אברהם, יצחק ויעקב, הם אבות של כלל תולדותיהם. תולדותיהם כיוצא בהם. והואיל והם אבות, השם שלהם לא רק מגדיר מי הם, אלא גם מגדיר מי הם התולדות שלהם. ולכן החשיבות בהבנת השמות של אברהם, של יצחק ושל יעקב, אנחנו נדון היום ביעקב, ומי הזמן אולי נזכיר גם את יצחק ואברהם, אבל השם של יעקב חשוב לנו להבין אותו כדי להבין את עצמנו, היום ולאורך ההיסטוריה. כי אנחנו הענפים של השורש שנקרא יעקב, או ישראל. אז עכשיו בואו נעשה רברס ונחזור ללידה של יעקב, פרשת תולדות. הפסוקים מפורסמים, רק שוב אני רוצה לשים את ההדגשים, זה מה שחשוב. אז כתוב שם, אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, אברהם בגיל 40 שנה נשא את רבקה, הכרה היא ויעתור לו השם, וימלאו ימיה ללדת. אז בואו נראה את הפסוקים. וימלאו ימיה ללדת, והנה יתומים בבטנה, ויצא הראשון אדמוני, כולו כעדרת שיער. שימו לב למילים. ויקראו, בלשון רבים, ויקראו שמו עשיו. ואחרי כן יצא אחיו, וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב. ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם. אז עכשיו אנחנו הולכים להתחלה להתחלה. עוד לפני שמשנים את השם מיעקב לישראל, מאיפה בא השם יעקב? אז כבר פה אני רוצה להדגיש שזה לא במקרה שעל עשיו כתוב ויקראו בלשון רבים ועל יעקב בלשון יחיד. אם אנחנו הולכים לרש"י, שמביא כמובן את המדרש, בואו נראה מה כתוב. ויקרא שמו יעקב. למה ביעקב? כי זה פסוק אחרי פסוק. עשיו ויקראו שמו עשיו. יעקב ויקרא שמו. אומר רש"י, ויקרא שמו יעקב, הקדוש ברוך הוא קרא שמו יעקב. יצחק ורבקה קראו לעשו עשו, לא רק הם כמובן בתור הורים, וכל מי שראה אותו, כי הוא היה אדמוני, כולו כעדרת שיער, עשו עשוי, קראו לו. מי קרא ליעקב יעקב? כתוב ויקרא בלשון יחיד, הקדוש ברוך הוא. אמר, אתם קריתם לבחורכם שם, זה ציטוט מהמדרש. שהקדוש ברוך הוא אומר ליצחק ורבקה, אתם קראתם לבן הבכור שלכם שם, אף אני אקרא לבני בכורי שם. כי יותר מאוחר בספר שמות כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר לפרעה, בני בכורי ישראל. כלומר, יעקב הוא הבן הבכור כביכול של הקדוש ברוך הוא. והוא אומר, אני אקרא לו שם, זה לא בידיים שלכם, זה בידיים שלי. אני קורא לו שם. אז כך רש"י מביא, עוד פעם, אני אקרא את זה ברצף. ויקרא שמו יעקב, הקדוש ברוך הוא. אמר, אתם קראתם לבחורכם שם, אף אני אקרא לבני בכורי שם, הדאו דכתיב, ויקרא שמו יעקב. דבר אחר, רש"י מביא הסבר נוסף, הכל מופיע, שני הביאורים האלה מבוארים במדרש, אביו קרא לו יעקב. לא הקדוש ברוך הוא אלא אביו, ולכן זה ויקרא, כי רבקה לא פה בעסק, אלא דווקא יצחק, אביו קרא לו יעקב, על שם אחיזת יעקב. השם שהקדוש ברוך הוא נותן
כלומר, לפי ההסבר הראשון במדרש, הקדוש ברוך הוא נותן את השם, לא מובן למה יעקב. לא מובן למה יעקב. לפי הפירוש השני, אבא שלו קרא לו כך, כי הוא אוחז בעקבו. אבל למה הקדוש ברוך הוא קרא לו יעקב, זה לא ברור. אגב... מי? זה מה שאמרתי שרשי אומר. על הפסוק, ויקרא שמו יעקב, הקדוש ברוך הוא קרא שמו יעקב. עכשיו תראו. שם מבטא את המהות, נכון? הפשט לא מובן. גם אם יצחק קרא את השם הזה, על שם האחיזה בעקב, למה הוא קורא לו יעקב עם יוד בהתחלה? צריך היה לקרוא לו או עקב או עוקב. יעקב זה תמיד מעתד. זה כמו יצחק. הוא לא צוחק עכשיו, הוא יצחק אחר כך. יעקב זהו יעקב אחר כך. וכתוב פה דבר מאוד גדול. אני אוסיף כמה פרטים לפני שנבאר את זה, וזה מתבאר בעומק רב על פי הקבלה. יעקב נקרא יעקב. עכשיו, אחרי מה שקראנו, בואו נדלג עכשיו בפרשת תולדות לעניין של הברכה שהתכוון יצחק לתת לעשיו. נכון? אז אמרנו, דיברנו על זה בשיעור שעבר, או בשיעורים שעברו, שרבקה שולחת את יעקב ללכת לקבל את הברכות, נכון? הוא בעצם כביכול גונב את הברכות. ואז בא עשיו, אחרי שכבר יעקב קיבל את הברכות, כשיצחק בטוח שהוא ברך את עשיו, ולמעשה זה היה יעקב. מגיע עשיו עם כל הצייד שהוא צד, ומכין את המאכלים, ואומר לאבא שלו בוא תאכל, אומר לו מי אתה? ואז מתברר לשניהם, ליצחק ולעשיו, שיעקב לקח את הברכות. כשיצחק, כשעשיו מפציר ביצחק שיברך אותו, אומר לו יצחק כך, ויאמר, יצחק אומר לעשיו, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך. מה זה במרמה? ברמייה, ברמאות, במרמה. בפשטות זה נראה כאילו שיצחק אומר לו, תשמע, הוא סידר אותך. והוא סידר גם אותי. הוא עבד עלינו. אני אחזור עוד רגע למרמה הזאת בהמשך, אבל בואו נראה מה עשיו אומר. אחרי שאומר לו יצחק, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך, אומר עשיו, ויאמר, הכי קרא שמו יעקב, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח והנה אתה לקח ברכתי. מה הוא אומר כאן? קודם כל, זה קצת תמוע, למה הוא אומר, הכי קרא שמו יעקב? למה לא, הכי קראת שמו יעקב? הרי יצחק נתן לו את השם. נכון? אבל לא כתוב קראת, אלא כתוב קרא. שוב, זה חוזר לזה שהקדוש ברוך הוא קרא לו, לא יצחק. עכשיו, מה אומר עשיו, כאילו במין תסכול? כן, השם ממש מתאים לו, יעקב. ויעקבני זה פעמיים. הוא גם לקח לי את הבכורה, אז כשהייתי רעב, הוא הציע לי את הדילים על נזיד עדשים, ועכשיו הוא גם לקח לי את הברכה. מה זה ויעקבני? אז בואו תראו, מכירים את המילה המודרנית, לעקוב אחרי מישהו? תמיד כשמישהו עוקב אחרי מישהו, אני מדבר בספרות הבלשית, או בהרפתקאות של המוסד ושל ה-CIA, אז מה זה לעקוב? לעקוב זה ללכת אחרי מישהו בלי שהוא רואה, ולעקוב אחריו מתוך כוונה בדרך כלל לא טובה מבחינתו של זה שעוקבים אחריו. וזה נעשה בהסתרה, נכון? ויעקבני. הרמב"ן מתייחס לעניין של ויעקבני זה פעמיים, והוא אומר ככה, טעם עקב, הרי הוא אוחז בעקבו של עשיו, נכון? כשעשיו יצא ראשון, הוא אוחז בעקבו. למה העקב נקרא עקב? אז אומר הרמב"ן, שהוא מביא את אונקלוס, אונקלוס מתרגם את המילים, והיה עקב תשמעו את הדברים האלה, פרשת עקב בספר דברים, אונקלוס תרגם את זה חלף, והיה עקב חלף, כמו חלף עבודתכם, כלומר במקום. עשאו לשון סיבוב, אומר הרמב"ן כשהוא מצטט את אונקלוס, עשאו לשון סיבוב נגזר מ"והיה העקב למישור".
כשיש דרך מפותלת, אז היא ארוכה יותר, נכון? כי היא מפותלת, היא עוברת בין הערים. באחרית הימים כתוב שהעקוב יהיה למישור, הוא יהיה ישר. הדרך המעוקל ההולך סביב. לכן גם העקב נקרא עקב, כי זה עיגול. העקב זה... יש עיגול. לכן העקב נקרא עקב. סיבוב. במילים אחרות, המילה לעקוב יש לה קונוטציה מאוד שלילית, של לסובב מישהו, לעקוב אחריו, לא ללכת ישר. לא ללכת ישר. עכשיו, זה מאוד מעניין. נגיע לזה בהמשך, שהקדוש ברוך הוא משנה את השם של יעקב מיעקב לישראל. אם תשימו לב, זה בדיוק הפוך. תזכרו את הפסוק הזה, והיה העקוב למישור. זה פסוק בישעיהו. העקוב יהיה למישור. המילה, האותיות יוד שין רש נמצאות במילה ישראל, ונמצאות גם במילה ישורון. נכון, זה לשון ישר, בדיוק. אבל יעקב אבינו נקרא ישראל, שונה לו השם מיעקב לישראל, זה לא סתם שינוי, זה היפוך גמור. זה שני דברים הפוכים לגמרי, יעקב זה לשון סיבוב, וישראל זה לשון ישר, וישורון זה בטח לשון ישר. ישורון. יעקב נקרא ישורון, הוא מאהבתך שאהבת אותו, משמחתך ששמחת בו, קראת אותו ישראל וישורון. נכון? זה מופיע לנו קראת לו ישראל וישורון. בדיוק, בדיוק. אז בואו רגע נראה, מה כאן קורה? יש פה, יעקב נולד כשהקדוש ברוך הוא קרא לו יעקב. לא עקב, לא עוקב, אלא יעקב. כי הקדוש ברוך הוא רואה את ההיסטוריה, והוא רואה שיעקב אבינו, עכשיו נבין עוד דבר אחד, מאוד מהותי. למה הוא נקרא יעקב? בגלל עשיו. אם עשיו לא היה יוצא לפניו, אז לא היה בסיס לשם הזה. השם יעקב בא מכיוון שהוא אוחז בעקבו של עשיו. כלומר, מכיוון שיש עשיו, לכן צריך את יעקב. הקדוש ברוך הוא גילה לרבקה עוד לפני שזה קרה, בלידה, שני גויים בבטנך, שני לאומים, ממאיך ייפרדו ולאום מלאום יאמץ. מה הוא מגלה פה? יהיה מאבק ביניהם, בין עשיו לבין יעקב. והקדוש ברוך הוא קרא לי יעקב יעקב, כי השם הזה מבטא את הצורך של יעקב להיאבק בעשיו. ולכן זה לא רק מה קרה ברגע הלידה, עקב או עוקב, אלא יעקב. יהיה מקום לשם הזה במהלך ההיסטוריה, כי הקונפליקט בין יעקב לבין עשיו הוא ongoing, הוא קיים. וכל עוד הוא קיים, יעקב צריך להיאבק, והוא ייאבק איתו ברמייה, בעוקבה. למה? למה? זה הסוד הגדול שנראה אותו עוד מעט בקבלה. בפסוקים בתנ״ך אנחנו נמצא את הביטוי הזה כמה וכמה פעמים, תמיד בהקשרים נגטיביים. למשל, בירמיהו פרק י' כתוב, עקוב הלב מכל, ואנוש הוא מידענו. הלב הוא, יש לו רצונות שמנוגדות למה שצריך להיות, לכן הוא נקרא עקוב הלב מכל ואנוש הוא. אנוש הוא, זה ביטוי שמופיע באנוש. מה זה אנוש? אנוש זה אנוש שנמצא במצב הלא טוב שלו, במצב הערמומי שלו, שהוא לא מתנהל כמו שהוא צריך להיות. לכן עקוב הלב מכל ואנוש הוא מי ידענו. אני השם חוקר לב, בוחן כליות ולתת לאיש כדרכיו כפרי מעלליו, זה המשך הפסוקים שם בירמיהו. בירמיהו פרק ט' הוא מדבר על ההשחתה החברתית, בקשרים החברתיים בין האנשים שהיו בדור שלפני החורבן. אז הוא כותב פה דבר נורא, אנחנו קוראים את זה בקריאת התורה בתשעה באב. איש מרעהו ישמרו, ועל כל אח אל תבטחו, באחים שלכם אתם לא יכולים לבטוח. כי כל אח עקוב יעקוב, וכל רע רחיל יהלוך, ואיש ברעהו יהתלו, ואמת לא ידברו, לימדו לשונם דבר שקר, העווה נלאו. כלומר, הוא מדבר פה על השחתה חברתית שהאמון עבד לגמרי, ואתה לא יכול לבטוח באח שלך, והחברים הכי טובים שלך מרחלים עליך, וצוחקים עליך, איש ברעהו יעטלו, ואמת לא ידברו. כך ירמיהו הנביא מוכיח את בני דורו בדור שלפני החורבן.
והוא אומר, כי כל אח עקב יעקב. עקב יעקב, כלומר, הוא אף פעם לא מדבר ישר. הוא תמיד בא אליך בסיבובים כשיש לו מטרות נגטיביות. אוקיי. עכשיו, כמו שאמרתי קודם לכן, אנחנו מצטטים בתפילה, בברכות השחר, לא כולם מגיעים לזה, כי זה החלק האחרון של ברכות השחר. אבל יש שם קטע שאומר כך, אבל אנחנו עמך בני בריתך, בני אברהם אוהביך שנשבעת לו בהר המוריה, זרע יצחק יחידך שנעקד על גבי המזבח, עדת יעקב בנך בחורך, שמאהבתך שאהבת אותו ומשמחתך ששמחת בו, קראת את שמו ישראל וישורון. זאת אומרת, השם ישראל וישורון בא מהאהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ושהוא שמח בנו. מאהבתך שאהבת אותו, משמחתך ששמחת בו, קראת אותו ישראל וישורון. שתי המילים האלה, ישראל וישורון, נושאים בתוכם את האותיות יוד שין רש. ישראל ישורון. זה ישר, שזה בדיוק הפוך מסיבוב, מעקב, מלעקב. כמו שהזכרתי בהתחלה, בפרשה שלנו פעמיים מוזכר שינוי השם. בפעם הראשונה זה מופיע עוד לפני שיעקב מגיע לארץ כנען, לבית אל, ללוז, במעבר יבוק. בסיפור של המאבק עם המלאך. אז בואו נראה. כתוב בתחילת הפרשה שלנו, ותעבור אחרי שיעקב מזהה שעשיו בא אליו עם כוח של 400 איש, הוא מתארגן למפגש איתו בשלושה שלבים. שלב ראשון, ויחץ את המחנה לשני מחנות, אם יבוא עשיו אל המחנה האחד ויכהו, והיה המחנה הנשאר לפליטה. השלב השני, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק וכולי, תצילני לה מיד אחי מיד עשיו. השלב השלישי, זה שהוא משחד אותו. הוא שולח לו מתנות, דורונות, עיזים 200. זה היה ראשון. הראשון זה מתנות, אחר כך תפילה, ואחר כך מלחמה. תבדקי את זה שוב, בחומה שלי כתוב הפוך. זה הייתה פרשה של הבן שלי, וישלחי אבו מלאכים לפניו. הוא שלח את המלאכים, המלאכים חזרו, המלאכים באו ואמרו לו, עשיו בא לקראתך, הדבר הראשון שהוא עושה, זה שהוא חוצה את המחנה לשתי מחנות. לא, אבל הוא נותן לו קודם מתנות. אחר כך. בסדר, לא משנה, את יודעת מה. זה לא עקרוני. אני אומר לך, תבדקי שוב, זה השלישי. הדבר הראשון זה התארגנות למה שנקרא כוננות ספיגה. הוא חוצה את המחנה לשתי מחנות, אם יבוא עשיו על המחנה אחד ויכהו, והיה המחנה הנשאר לפליטה. הדבר השני הוא מתפלל להשם, ואז הוא שולח את הדורונות האלה. הוא שולח את המנחה, ואני עכשיו עובר הלאה. ותעבור המנחה על פניו, והוא לן בלילה הוא במחנה. עכשיו, מה קרה בלילה הוא? ויקום בלילה הוא, ויקח את שתי נשיו, את שתי שפחותיו, ואת 11 ילדיו, ויעבור את מעבר יבוק, ויקחם ויעבירם את הנחל, ויעבר את אשר לו. ויוותר יעקב לבדו. היה מצב שהוא היה לבד, ויאבק איש אמו עד עלות השחר. המאבק היה בלילה. התורה מדגישה את זה. זה היה בלילה ההוא. והמאבק נמשך כל הלילה עד עלות השחר. עכשיו, התוקף המסתורי הזה הוא זה שתקף אותו, לא כתוב פה מי הוא, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. וירא כי לא יכול לו, למרות שהיה לו את נקודת היתרון של ההפתעה, שהרי הוא תקף, הוא לא מצליח להכריע אותו בקרב, הם נאבקים. במדרש כתוב שהם העלו אבק, זה ויאבק, ויאבק מלשון אבק, הם העלו אבק ברגליהם תוך כדי האבקות שעלה עד לכיסא הכבוד, האבק הזה, ויש איזה משמעויות שפעם בהזדמנות יהיה צורך להתעסק ולהסביר את זה. בכל מקרה, הם נאבקים. עלה השחר, ואז קורית דרמה. התוקף המסתורי הזה אומר, יעקב, אנחנו חייבים להפסיק את המאבק עכשיו כאן. למה? אני צריך ללכת. שלחני, כי עלה השחר. אז מה אם עלה השחר? אתה תקפת אותי, אני אגמור איתך. אומר לו, לא, אני צריך ללכת. יעקב ממש נדיב, הוא אומר לו, אתה יודע מה, אתה צריך ללכת? אוקיי, בוא נעצור פה. תלך, אבל אני לא משחרר אותך לפני ש... ויאמר, לא אשלחך כי אם ברכתני. מוזר מאוד. אני תמיד אומר, אני לא מאחל לאף אחד שמישהו יתנפל עליו באמצע הלילה, אבל אם זה יקרה, ואתה מצליח ככה לתפוס אותו עד הבוקר, בבוקר הוא מספר לך סיפורים שהוא מאחר לעבודה, אני לא יודע מה, קח אותו למשטרה, מה זה? מה זאת אומרת? אני צריך ללכת. עלה השחר, אז מה אם עלה השחר?
עכשיו, לא רק שהוא מסכים, הוא גם אומר לו, אתה יודע מה, יש לי תנאי. מוזר מאוד, תברך אותי. בן אדם בא, רוצה להרוג אותך, עכשיו תביא שיברך אותך. מה הרעיון פה? על מה מדובר? ואם אתה ממשיך את זה, זה עוד יותר משונה בהמשך. אז עכשיו מה? אומר לו יעקב, אני מוכן לשחרר אותך, כי עלה השחר, אתה צריך ללכת, תברך אותי קודם. אומר לו התוקף הזה, אוקיי, אני רוצה לברך אותך. מה השם? ויאמר אליו, מה שמך? מה? תקפת אותו. המאפיה שלחה אותך לחסל אותו. לא ביררת קודם מי זה? מה עכשיו אתה מברר? איך קוראים לך? מה זה מה שמך? הוא לא יודע? יעקב אומר לו, ויאמר יעקב. אתה לא יודע, קוראים לי יעקב. נעים מאוד. ויאמר, לא יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. זה מה שהוא אומר לו. אתה חושב שקוראים לך יעקב, לא קוראים לך יעקב. לא יעקב יאמר שמך, כי עם ישראל. למה? כי שרית עם אלוהים ועם אנשים. מה זה עם אלוהים? אז פה לא צריך להתבלבל. שרית זה מלשון שררה, שלטון. להיות כל איש שורר בביתו, שר. מה זה שרית עם אלוהים? אז שני הסברים בדבר. קודם כל, אלוהים צריך לדעת, זה מלאכים גם. המלאכים נקראים מלאכי אלוהים. והוא מתכוון שאני לא הצלחתי, למרות שאני מלאך, זה היה שרו של עשיו, לא הצלחתי להכניע אותך. אתה הצלחת למנוע את זה שאני אפגע בך. זה נקרא שהצלחת להתמודד איתי. זה שרית עם אלוהים. ההסבר השני שהוא יותר מדויק, כי שרית עם אלוהים, אתה שר וחשוב בעיני הקדוש ברוך הוא. עם אלוהים, כלומר בעיני האלוקים. מה זה ועם אנשים? איזה אנשים? לבן ועשיו. כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל, וזאת הסיבה לשם ישראל. זוכרים, אנחנו מדברים עכשיו על השמות יעקב וישראל. ניסינו להבין את השם יעקב, על שם האחיזה בעקב, ועכשיו אנחנו רוצים להבין מה זה ישראל. אז מה זה ישראל? אתה שר וחשוב בעיני האלוקים, או אתה הצלחת להתמודד עם כוחות רוחניים שהם מעבר ליכולת האנושית. זאת הסיבה. נכון, תמיד זה שניהם. אז יש פה שני אספקטים. וישאל יעקב, עכשיו יעקב ממשיך את הדיון פה איתו. אומר לו, אחרי שאני אמרתי לך את איך אני חושב שקוראים לי, ואתה אומר לי שלא קוראים לי ככה, אפשר להבין איך קוראים לך? וישאל יעקב ויאמר, אגיד נא שמך, תגיד לי אתה איך קוראים לך. ויאמר, למה זה תשאל לשמי? עזוב, זה לא חשוב. למה אתה שואל? אל תשאל. ויברך אותו שם, ואז הוא מברך אותו. מה היה שם? קרה שם דבר מעניין. אומר לו יעקב, בהתחלה, כן? כשהוא אומר לו, אני צריך ללכת, עלה השחר. אז הוא אומר לו, לא אשלחך כי אם ברכתני. שוב, שימו לב למילה ולדקדוק. לא כתוב פה, כי אם תברכני, אלא כי אם ברכתני. ברכתני זה בלשון עבר. אומר רש"י, הוא מביא את זה בשם המדרש, וזה מופיע גם בזוהר ככה. כי אם ברכתני, הודה לי על הברכות שברכני אבי, שעשיו מערער עליהם. הרי עשיו טען שאני רמאי. אחי קרא שמו יעקב ויעקבני זה פעמיים את בכורתי לקח, והנה אתה לקח ברכתי. אתה הנציג שלו. עכשיו אתה בידיים שלי. אני רוצה שתברך אותי לא מעכשיו. כי אם ברכתני, הודה לי על הברכות שכבר התברכתי על ידי יצחק, על ידי אבי, שעשיו מערער עליהם. כי היה קשה לרש"י, תברכני היה לו לומר, מה זה ברכתני? אלא הודה לי על הברכות שכבר היו. וכן היית בעדיה בזוהר בפרשת תזריע. בא, עכשיו, מה הוא עושה? המלאך. כן, כן. תודה לי על הברכות, הרי אתה הנציג הרוחני של עשיו, עשיו מערער על כך וטוען שאני לקחתי את הברכות שלו כדין, עכשיו אתה בידיים שלי, אני אשחרר אותך רק אם תודה לי שאין לכם יותר טענה בעניין הזה ושאני לקחתי את הברכות בדין. זה היה מה שהוא רוצה לעשות.
עכשיו תראו מה קורה כאן. רש"י, על הפסוק, על הדברים של המלאך, מה המלאך אומר לו? לא יעקב יאמר עוד שמך כי עם ישראל. אומר רש"י, לא יעקב, לא יאמר עוד שהברכות באו לך בעוקבה וברמייה, כי אם בשררה ובגילוי פנים, וסופך, וזה מאוד חשוב, הקטע ההמשך של הרש"י פה, וסופך, ככה מלאך, המלאך אומר לו ליעקב, וסופך, שהקדוש ברוך הוא נגלה עליך בבית אל, ומחליף שמך, כי זה לא בסמכות שלי להחליף לך את השם. השם הזה הרי ניתן לך יעקב על ידי הקדוש ברוך הוא, כן? לכן רק הוא יכול להחליף את זה. אני לא בסמכות כזאת, רק עכשיו אתה מכריח אותי, נכון? כי אם ברכתני. אז אני מגלה לך כאן, אומר המלאך ליעקב, שאתה עתיד להגיע לבית אל, ובבית אל הקדוש ברוך הוא ישנה לך את השם. כלומר, לא היה פה שינוי השם פעמיים, אלא המלאך רק מגלה ליעקב שהקדוש ברוך הוא עתיד לשנות את שמו. אז בואו נראה אבל מה קרה. וסופך, נראה שוב את זה ברצף. לא יעקב, אומר המלאך, לא יאמר עוד שהברכות באו לך בעוקבה ורמייה, כי אם בשררה וגילוי פנים. וסופך שהקדוש ברוך הוא נגלה עליך בבית אל ומחליף שמך, ושם הוא מברכך. ואני, אומר המלאך, שם אהיה ועודה לך עליהם. כי אתה רוצה שאני עודה לך עכשיו. אז הוא אומר, אל תקדים את המאוחר, זה יקרה, בבית אל. וזהו שכתוב בספר יהושע. בספר יהושע כתוב ש... רגע, בואו נראה אם יש לי את הושע הזה. אני יודע, אבל אני רוצה לראות את ההקשר הכללי שלו, ונדמה לי שיש לי את זה פה, אבל אני לא בטוח. אולי כן. לא, אין לי את זה. אני יודע, אני יודע. חשבתי שיש לי את זה. בכל מקרה, אומר רש"י, בפסוק בספר הושע כתוב, הוא מתאר שם את כל המאבק בין יעקב לעשו כבר מהבטן, והוא אומר, או הנה יש לי את זה, ידעתי שיש לי את זה. פרק י"ב בספר הושע, כך אומר הנביא הושע, סבבוני בכחש אפרים ובמרמה בית ישראל, ויהודה עוד רד עם אל ועם קדושים נאמן, אפרים ראה רוח וכולי, כתוב שם בהמשך ככה. ולפקוד על יעקב כדרכיו כמעלליו ישיב לו, שימו לב, בבטן עקב את אחיו, ובעונו שרה את אלוהים. אני מתייחס פה עכשיו ליעקב, שבבטן, בהיריון, הוא עקב את אחיו, ולא מלא מהם, והתרוצצו הבנים בקרבה, ובעונו שרה את אלוהים, בכוחו הוא נאבק במלאך במעבר יבוק, זה נקרא ובעונו שרה אלוהים. עכשיו שימו לב, כתוב פה כך, ויסור אל מלאך ויוכל, כלומר הוא הצליח להתמודד עם המלאך, אבל כתוב פה בהמשך עוד משפט מעניין. ויסור אל מלאך ויוכל, בכה ויתחנן לו, בית אל ימצאנו ושם ידבר עמנו. מה זה? בכה ויתחנן לו, בית אל ימצאנו ושם ידבר עמנו. אז רש"י מביא את זה, ורש"י אומר כך. רש"י אומר, וזהו שכתוב בספר הושע, ויסור אל מלאך ויוכל בכה ויתחנן לו. בכה המלאך ויתחנן לו. המלאך מתחנן ליעקב. ומה נתחנן לו? המלאך מבקש מיעקב, הוא מתחנן אליו, בית אל ימצאנו ושם ידבר עמנו. אומר רש"י, המתן לי עד שידבר עמנו שם. הוא ידבר איתנו, אני גם אהיה שם, בית אל. ולא רצה יעקב. יעקב לא הסכים. אמר לו, לא, עכשיו אתה מברך אותי. ועל כורחו הודה לו עליהם, וזהו, ויברך אותו שם. בשמה שם? ויברך אותו שם. שם, לא כמו רצונו של המלאך שהיה שכל זה יחכה עד בית אל. הוא רצה עכשיו, ולא רצה להמתין. למה זה היה חשוב ליעקב? למה זה היה חשוב ליעקב שם? בגלל הסוד של הלילה. עכשיו בואו תראו את עומק העניין. כל המאבק הזה היה בלילה. וכשעלה השחר, המלאך אומר לו, אני חייב ללכת. למה? למה הוא חייב ללכת? השר הזה הוא שרו של עשיו. שרו של עשיו כתוב בקבלה, זה הכוח שנקרא סיטרא אחרא, כוח הרע בעולם. כוח הסיטרא אחרא, זה הכוח של עשיו.
כוח הרע בעולם, הקדוש ברוך הוא ברא אותו, את כוח הרע בעולם, כדי לאפשר בחירה. כי בלי כוח הרע היה רק טוב. אם היה רק טוב, לא הייתה בחירה, היה רק אפשרות אחת. כדי שתהיה בחירה, הקדוש ברוך הוא ברא את הרע. לפרק זמן מוגדר. מה זה הפרק הזמן הזה? מה שנקרא העולם הזה. העולם הזה זה זמן האתגר, ההתמודדות. העולם הבא זה זמן קבלת השכר. העולם הזה נקרא לילה. כי לילה זה מצב של חושך. חושך, השורש של המילה בא מהמילה חסוך, לחסוך. ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. החושך יוצר מצב שבו אתה לא רואה ברור מה קורה. הבוקר זה מלשון ביקורת. שעכשיו אתה יכול להבחין במה שלא הבחנת כשהיה חושך. העולם הזה דומה ללילה, העולם הבא דומה ליום. כל הכוח של הסיטרא אחרא זה רק בזמן החושך. לכן המאבק עם יעקב שמייצג את הטוב, שנלחם ברע, הוא בלילה. הוא בלילה. אז עשיו או שרו של עשיו יכול להילחם איתו בלילה. ובלילה הוא יכול, יש מאבק, מאבק קשה מאוד, אבל מעשה אבות סימן לבנים. מה יעקב מוכיח? שיעבור כל הלילה, והשר של עשיו לא יצליח לנצח אותו. אמנם הוא יגרום לו נזק, הוא יצא צולע על ירחו, הוא ייתן לו מכה, אבל הוא לא מצליח לנצח אותו. בסופו של דבר יעקב מנצח. עולה השחר זה אומר שנגמר התקופה של הגלות של הלילה. עולה השחר מתחיל להתבהר, האמת מתחילה לצאת לאור. ואז המלאך אומר לו, אין לי יותר מה לעשות פה, אני לא יכול יותר, נגמר לי הזמן, אני חייב ללכת. אומר לו יעקב, בסדר, נגמר הזמן, זה יהיה באחרית הימים, נגמר הזמן. אתה צריך ללכת. לפני שאתה הולך, אני רוצה שתודה שאני ניצחתי. לכן חשוב לי עכשיו לעשות את זה. אל תספר לי סיפורים אחר כך, עכשיו, עכשיו. לכן הוא מברך אותו, הוא מוציא ממנו את הברכה עכשיו. ויברך אותו שם. לסיום, בואו נראה רגע את דברי הזוהר. הזוהר מסביר את זה בצורה מדהימה. לפני זה, רק זוכרים שכשיעקב לוקח את הברכות, אז יצחק אומר לעשיו, בא אחיך במרמה, ויקח ברכתך. המילה מרמה יש לה קונוטציה שלילית. רשי ואונקלוס אומרים, הראיתי לכם את זה, אני חושב, בשבוע שעבר או לפני שבועיים, אבל בואו נראה את זה שוב. אומר אונקלוס, אונקלוס מתרגם את הפסוק, ויאמר, בא אחיך במרמה ויקח ברכתך, ואמר, אל אחוך בחוכמתה, וקביל ברכתך. זאת אומרת, אונקלוס מתרגם את זה לא בהקשר של קונוטציה שלילית, אלא בהקשר של קונוטציה חיובית, כאילו, וואו, הוא חכם, הוא הצליח. הצליח להרים עליך, אבל הוא נותן לו פה כאילו קומפלימנט. ואגב, זה מוכח מתוך הדברים. שהרי אם יצחק כעס על יעקב, שהוא רימה אותו, הוא היה צריך לקחת לנו את הברכות. הוא היה צריך להגיד משהו נגטיבי, הוא לא אמר כלום. הוא אומר הפוך, לעשיו גם ברוך יהיה. לא התכוונתי שכך יהיה, אבל אם כך קרה, זאת אומרת יצחק מסכים עם זה, או משלים עם זה. רשי אומר, בעקבות אונקלוס, ויאמר, בא אחיך במרמה, במרמה, בחוכמה. מאיפה זה מגיע? גם לאונקלוס וגם לרשי, מהמדרש. המדרש מוסיף רק עוד מילה אחת. מדרש רבה, ספר בראשית פרשת את זין, על הפסוק, בא אחיך במרמה, כתוב במדרש רבה כך. רבי יוחנן אמר, בא בחוכמת תורתו. לא סתם בחוכמה, בחוכמת תורתו. שהרי מאיפה יש לו חוכמה? הוא יושב אוהלים. הוא לומד תורה. כלומר, התורה שהוא למד חייבה אותו להשתמש נגדך בעורמה. וזה עדיין לא מובן, עד שאתה רואה את הזוהר. כשאתה רואה את הזוהר, אז פתאום הכל מתבהר. יש ספר שנקרא הכתב והקבלה, ספר על ה... שהוא פירוש על התורה. הוא אומר כך, בא אחיך במרמה, ושפיר תרגם אונקלוס במרמה בחוכמה, וכן פירש רשי. כי באמת, שם מרמה הוא שם נרדף על שם עורמה שמשתמשים לרע ולטוב.
כמו למשל, כי יזידי של רעהו להורגו בעורמה. אז שם העורמה היא בהקשר נגטיבי של מישהו שרוצה לערוב למישהו כדי להרוג אותו. אבל בספר משלי כתוב, לתת לי פתאים עורמה. וכן, אני חוכמה שכנתי עורמה. כי שם מרמה ישמש לטוב ולרע. כאן לטוב, כי מעשה יעקב בזה חשבו יצחק, גם יצחק לזריזות גדולה. ולזה לא כעס עליו, ועד רבה אמר, גם ברוך יהיה. כלומר, יש פה הקשר פוזיטיבי לדברים. ההסבר בעומק העניין נמצא בזוהר בשני מקומות. על הפסוק, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. שוב, מופיע שם המילה עורמה. ערום זה מלשון פיקחות. איך אונקלוס מתרגם את זה על הנחש הקדמוני? וחיביה הווה חכים מכל חייבת ברה. הוא היה חכם. עכשיו, אנחנו רוצים את החוכמה הזאת כעורמה אצל הנחש הקדמוני. מי היה הנחש הקדמוני? הנחש הקדמוני כתוב בקבלה, כתוב את זה בפרקת רבי אליעזר, היה נחש ורוכבו. זאת אומרת, היה נחש, אבל היה לו רוכב, כביכול, הרוכב הרוחני, זה הכוח שנקרא סטרא אחרא, שלימים הוא יהיה השר של עשיו. עכשיו אומר הזוהר כך, ותחזי, הזוהר הזה נמצא בפרשת תולדות, תחזי, בואו ראה, בגין דהיתמשך עשיו אבטרי דהו נחש. מכיוון שעשיו, הכוח שלו, הוא שואב אותו, כלומר, הכוח הרוחני שלו זה מאותו נחש, אותו נחש הקדמוני, שעליו נאמר שהוא היה ערום, פיקח. אז אם יעקב בעקימה, כנחש, דאי הוא חכים, ואי הוא אזיל בעקימה. מכיוון שכל הכוח של עשיו הוא כוח הרמאות, שהרי קיצד בפיו, שהיה צד את אביו בפיו, הוא היה מערים כדי להציג אימג' דמות שהיא איננה באמת הוא. הוא הלך בעקבותיו של הנחש הקדמוני, כי הרי הנחש הקדמוני אמר לאדם וחווה, לא מות תמותו. הקדוש ברוך הוא אמר להם, כי ביום החולחה ממנו מות תמות, בא הנחש ואמר, לא נכון, לא תמותו. יש סיבות שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. הוא התחיל בעורמה, העורמה לשקר. הכוח הזה זה הכוח של עשיו. כשנולד יעקב, הקדוש ברוך הוא קרא לו יעקב, כי הדרך להילחם עם הערמומיות, הפיקחות הנגטיבית של עשיו, זה באמצעות העוקבה הפוזיטיבית של יעקב. אז אומר הזוהר כך, אני אקרא לכם את זה בלשון הזוהר. ותחזי, בואו ראה. בגינדי התמשך עשיו אבט רידה הוא נחש, מכיוון שעשיו נמשך אחרי אותו נחש. אז הלאימה יעקב בעקימה, לכן יעקב הולך איתו בעקמומיות, בכלים שלו. כנחש, דאיר חכם, כמו הנחש שהוא חכם, ויהיו אזיל בעקימה. כמה דעת אמר? והנחש היה ערום, חכים. ועובדו ידי יעקב לגבי הוולה כנחש. אם יעקב רוצה להתמודד איתו, הוא חייב להתמודד איתו בכלים שלו. ואך יצטריך לב, וכך הוא היה צריך. בגין להמשך הלאה לעשיו בתרי דאו נחש והתפרש מיני. הדרך להתמודד עם הנחש זה רק בנחשיות. ולא יהיה לחולקה אימה בעל מהדן ובעל מהדעתה. ולכן הוא לא רצה שיהיה לו קשר איתו. לכן כשעשיו אומר לו, הציג ענה מן העם אשר איתי, הוא אומר, לא, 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 תודה, תחזור לעצמך, אני לא רוצה קשר איתך בכלל, לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. ותנינה, נבא להורגך, אקדים אנט וקטלי. לכן כתיב, אומר הזוהר, בבטן עקב את אחיו, כבר בבטן, דאשרי ללטטה באו עקב, שהוא שם אותו בעקב, הדאו דכתיב וידו אוחזת בעקב עשיו. ועל דאיץ צריך ללמח אימה בחוכמתה. היה צריך להתמודד איתו בחוכמה, בעורמה, בגין לדחיה ללטטה וידבק באטרי. הזוהר ממשיך את זה שמה, בדף קוף למד ח' בפרשת תולדות, ויקרא לכם עוד קטע קצר, וזהו להיום. ויקרא שמו יעקב, אומר הזוהר, קודשא בריך הוא קרא ליעקב, ודאי. הקדוש ברוך הוא קרא לו יעקב, הזכרנו שיעקב נאמר בלשון עתיד, לא עקב, לא עוקב. הקדוש ברוך הוא רואה פה את העתיד והוא קורא ליעקב יעקב. תחזי, אומר הזוהר, בואו ראה. כתיב הכה, הכי קרא שמו יעקב, נכון? עשיו אומר, הכי קרא שמו יעקב. הוא לא אומר קראת, הוא גם לא אומר נקרא. נקרא שמו לא כתיב, אלא קרא שמו. ויעקבני ודאי. חמה לקודשא בריך הוא, הקדוש ברוך הוא ראה, דהאו חיביה קדמה איהו חכים לאב אשה. ראה הקדוש ברוך הוא שהסטרא אחרא, אותו הנחש הקדמוני, הוא חכם להרע. כיוון דעת היעקב, אמר, כיוון שיעקב נולד, אמר הקדוש ברוך הוא, ודאי חכים לקיבלי.
הוא האנטידוט שלו, הניגודיות שלו. ובגין כך קרא ליעקב, ותחזי, ובואו ראה. יעקב הווה ידע דעשיו הווה לידבקה באוכיב יעקימה. יעקב ידע את זה, שעשיו הוא הולך בעקמומיות אחרי הנחש הקדמוני. ועל דה בכל עובדו יתמשך עלי כחיב יעקימה אחר. ולכן הועיל ויעקב רוצה לנטרל אותו, הוא מנטרל אותו בכלים שלו. מה זה אומר לנו? כמו שאמרתי, זה לא רק הסבר של מה היה אז. יעקב הוא אבינו, ומעשה אבות סימן לבנים. עכשיו, אתם יכולים לראות את זה. הרפיוטיישן, המוניטין שיש ליהודים בעולם אצל גויים, בעיקר אנטישמים, אבל לא רק, ולא באופן לגמרי לא מוצדק, זה שהיהודים הם סניקים, הם ארמומיים, הם הולכים ככה. עכשיו, לא תמיד זה טוב, אני לא אומר שזה דבר חיובי. ברמה העקרונית, אין לנו ברירה. אם אנחנו צריכים, רוצים לשרוד, הרי הגויים שונאים אותנו. צריך לדעת את זה. גם אם הם כאילו נראים לא, זה הכל מתחת לפני השטח. יש התנגדות פנימית חזקה מאוד של הסיטרא אחרא, שזה עמלק שעומד בראש 70 האומות. כל האומות הן מתנגדות לישראל. רק מי שמוביל אותם זה ראשית גויים עמלק. והם שונאים אותנו. לא סתם שונאים אותנו, שנאת מוות. יקרבו ימי אבל אביו והרגה את יעקב אחי. מה שעשיו אמר אז, זה רלוונטי לכל הדורות. אם מחר בבוקר יקומו הגויים וימצאו חלילה שאין יהודים בעולם, הם מאוד יהיו משמחים. גם לא יהיו. אני אומר תיאורטית. לכן צריך להבין, הדרך היחידה שלנו לשרוד, זה להבין את התחכום שלהם ולהיות יותר מתוחכמים מהם. וזה השם שלנו כיעקב. יעקב זה אורמה. אבל האורמה הזאת היא אורמה מתבקשת, נצרכת לצורך ההישרדות. למען האמת, אנחנו לא כאלה. אנחנו עושים את זה רק לשרוד, כלומר, רק בגללם אנחנו כאלה. אם הם לא היו, אם לא היה עשיו, לא היה גם יעקב. מה כן היה? ישראל. ישראל זה ישר. אנחנו רוצים להגיע אל האמת, לייצג את האמת בעולם, אבל באלמה דשיקרה, בעולם של שקר, בעולם שבו מולך עשיו, יש לו את העולם הזה, אין דרך אחרת ליעקב אלא להיות יעקב. ולכן, יש לנו שני שמות. וגם אחרי שהקדוש ברוך הוא אומר, לא יעקב יאמר עוד שמך, אגב המפרשים אומרים, לא יעקב יאמר עוד שמך לבד, אלא גם ישראל. הישראל, היעקב לא נעקר ממקומו. הוא היה צריך להיעקר, אבל כל עוד עשיו קיים, חייב שישאר יעקב. אבל האמת שמאהבתך שאהבת אותו, משמחתך ששמחת בו, קראת אותו ישראל וישרון. כלומר, אנחנו רוצים את הישר רק כדי לשרוד ולהגיע עד לאחרית הימים. עד שיעלה השחר ואז הוא יגיד ניצחת, אנחנו אומרים לו, לא, עכשיו אתה תגיד שניצחת. נכון, גרמת לי נזק. יצר הרע יכול להכשיל יהודים גם כן. ויהודים יכולים במהלך הדורות חלק מהם לסתות ולהתפתות לעשיו. אבל עם ישראל חי, שימו לב, עם ישראל חי. הישר של ישראל תמיד יישאר. תמיד יהיו יהודים שיהיו נאמנים לדרך האמת. אלה שנופלים, נופלים, כי זאת המכה שנתן יעקב, המלאך ליעקב. נותן לו מכה. אבל כתוב שבסוף, כשנגיע בסוף, באחרית הימים לארץ ישראל, ויבוא יעקב שלם עיר שכם. כלומר, הוא נרפא מצלעתו, וגם אלה שנפלו בדרך, השם יחזיר אותם בחזרה, כי לא יידח ממנו נידח, ואנחנו בסופו של דבר נהיה ישראל. אבל היעקב הוא חיוני עכשיו כדי להתמודד עם עשיו. זה השיעור להיום, תודה לכם על ההקשבה.